זה פרצוף. איך עושה דג? נה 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 נה. תעשה. איך קוראים לך ליאם? גולה. איך קוראים לך? איך קוראים לך? קולה. קולה. למה קולה? מה אתה אוכל? מה אתה אוכל? זה. חביתה? תראה, תסתכל עליי. נעם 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 נעם. אתה עכשיו אוכל, נכון? טעים? כן? מי נותן לך לאכול, פרדי השמן? מי נותן לך לאכול? הוא אוכל לך את כל האוכל? מה הוא עושה? מנגב לך את הפיתה? מה קרה? תעשה. תראה לי איפה השיניים. תראה לי אותם. תראה לי. אני בונה. איך עושה דג? אבא בעדם. תעשה לי איך עושה דג. אני אצלם אותו וידאו. וידאו. איך קוראים לך? קולה? גולה. איך קוראים לך? איך קוראים לך? קולה. למה קולה? קולה. למה ככה? לא ליאם? איך קוראים לו?